עדיין בשוק ההון, בצעד דרמטי, אמרנו גם קודם, התערב היום בנק ישראל במסחר במטבע החוץ, הערכות מדברות, פרסומים שונים מדברים על רכישה של 100 מיליון דולרים. שלום ליועץ ההשקעות אברהם לוי באולפן שלנו בתל אביב. שלום, ערב טוב. אתה יודע, זה מזכיר לי ימים רחוקים שכשבנק ישראל רצה להוריד את ערך הדולר, הוא היה שולח את אנשיו עם מזוודות שם, אתה יודע, למטה בלילינבלום, מוכר דולרים בכמויות גדולות לחלפנים, וכמובן גם להפך, אם הוא רוצה להשיג תוצאה אחרת. אני מאמין שלא חזרנו למצב הזה, אבל מה מלמד אותנו צעד כזה של הנגיד? לדעתי זה מלמד על בהלה מסוימת. אני חושב שזאת טעות. בהלה? בהלה, כן, בהחלט, וזה מפתיע אותי. ואתה חושב שזאת טעות? אני חושב שזאת טעות לרכוש דולרים. צריך לתת לשווקים לעשות את שלהם. הבנקים המרכזיים לא צריכים להתערב במסחר החופשי של המטבעות. זה מזכיר לי את האנקדוטה של הלירת סטרלינג לפני מספר שנים, כאשר ג'ורג' סורוס התנגד לעמדה של בנק אוף אינגלנד, והוא עשה מיליארד דולר דרך אגב. למעשה זאת טעות, משום שהקרנות גידור והפועלים בשוק החופשי יש להם הרבה יותר כסף מאשר השווקים הפיננסיים, ולכן צריך לתת לשווקים לעשות את שלהם. כן, אבל מצד שני, אתה רואה, יש כבר תוצאות בשטח. סליחה? אנחנו מדווחים שהדולר קצת מתאושש בעקבות הרכישה הזאת. זאת תגובה לטווח קצר, ואם הדולר יתאושש בימים או בשבועות והחודשים הקרובים, זה יהיה מכוחות כלכליים ולא בגלל ההתערבות של בנק ישראל. אני רוצה להספיק לדבר איתך גם קצת על הבורסה. מסתיים שם יום המסחר בירידות תלולות, וזה אחרי יומיים אופטימיים דווקא בשווקים. התנודתיות הזאת מסרבת לגבוה. נכון, יש תנודתיות מדהימה. במהלך 2007 זה התחיל וזה ממשיך ומתעצם. יש ימים של עליות חדות, ימים של ירידות חדות, ואפילו בתוך יום, בתוך חודש. זה ממש תקופה של תנודתיות שלא ראינו כמוה במשך זמן רב. זה מצביע על עצבנות ועל חוסר בהירות ועל דאגות מוצדקות, דרך אגב. אברהם לוי, כן, נקווה לימים קצת יותר יציבים. יגיעו. תודה רבה, ערב טוב. ערב טוב.